במדינה כמו שלנו, דוד גרוסמן כתב את הספר אישה בורחת מבשורה כשנתיים לפני שבנו אורי נהרג במלחמה. במדינה כמו שלנו כתבתי אני את השיר יום הזיכרון יום העצמאות שנתיים לפני שנמרוד בני נהרג באותה מלחמה. יום הזיכרון יום העצמאות. כל היום התכחשתי. רדיו סגור, גם לא טלוויזיה. עבדתי, כאילו הכל כרגיל. לא טקסי זיכרון, רק צפירה מנערת, ושוב, עבודה. בערב עברתי ליד המסך, ואישה על ספה, עם קול כה נעים, דיברה על הבן. מחויכת, סיפרה על חייו, על הקשר בינה ובינו, על הקסם, אכן, חברים, חברות, ובאמצע משפט, כך פתאום, כמו חיים. נגדעו המילים ודמעות הציפוה, הכל מתבלבל לי, אמרה, כי רוצה לספר על הבן את הכל. עכשיו זיקוקים, יריות לכל עבר, צבע ואור, דגלים מונפים בידי ילדים, ודווקא עכשיו, כשהכל כבר שמח, יודעת שכל הכחשה לא תועיל.